רדי. בוא נעזב הכל, נצא קצת לחופש, נסע קצת לחול. פריטי, לאן את רוצה לתנוע? לא יודעת, אני רוצה להרחיב גבולות, קצת לצאת מפה. בוא נצא לדיוטי פרי. פריטי, אני לא מבין מה נזכרת עכשיו לצאת לחול, באמת. אני מצאתי את הדרכונים שלנו, הנה הדרכון שלך, פרדי. וואי, פרדי, תראה אותך. לא יכולת להתגלח לפני שאתה מצלם לפספורט? פריטי, זה הדרכון שלה. אני מיירתי באותו יום כנראה. פריטי, חוץ מזה, אין לנו כסף לנסוע עכשיו לחול, נו, באמת. אבל יש את המבצע הזה עם הכרטיסי אשראי עם הנקודות, נו. מה זה? כמה נקודות נשאר לנו בכרטיס אשראי? פריטי, נשאר לנו שתי נקודות בכרטיס, נו, באמת. נו, אפשר לעשות משהו עם שתי נקודות? אפשר להעביר ביניהם קו ישר. אבל לפחות הכרטיס השואה שלנו בינלאומי, נכון? כן, פריטי, הוא בינלאומי, לא מכבדים אותו בכל העולם, בינלאומי, כן. נו! לא בינלאומי, נו באמת. לא חייבים לנסוע למקום יקר, יש את המקום הזה, הרומנטי הזה, עם כל הסוחרים והבתים העתיקים והרחובות המוצפים במים. מה זה, ונציה? לא, שכונת התקווה. לא הייתי שנים, שוטים. אם כבר נוסעים, אז בוא נצא כמו בני אדם, בוא נצא במטוס. לא, במטוס? במטוס. כן, פריטי, אם היינו נוסעים במטוס, איזה מחלקה את רוצה לנסוע? מחלקת יולדות. למה יולדות? כי מי שנולד במטוס, טס כל החיים חינם, אני יודעת כאן, אני נולד אותי במטוס. פריטי, על פי איך שאת יורקת, זה המטוס ריסיס. אני מחליטה וזהו, תשים לתאילנד, אני חייבת לעשות בונזו. מה את חייבת לעשות? בונזו. בונזי. בונזו, כשתפוצה! אוי, די! פריטי, באמת, אני לא אהיה מסוגל לראות אותך עושה בנג'י, למה זה יאכזב אותי לראות אותך עושה את זה? מה זאת אומרת? סוף סוף טיפלי, אני רואה אותך חוזרת? לא, לא, לא. טיפלי, זהו. כן, די, מספיק, תעדיף. איך עונים? תעדיף לך את הסנדדת. הלו? באמת? זה מנהל הבנק פרינטי. הוסיפו לנו עוד נקודה בכרטיס אשראי. אז אפשר לנסוע לחול? לא, אפשר לסגור משולש.